יום אהבה שמח. היום זה ט"ו באב. אפילו שאני אומרת את זה הרבה, אני רוצה להזכיר לכם שאני אוהבת אתכם. אפילו שאת רובכם לא יצא לי לפגוש. וזה קצת מוזר להגיד שאתה אוהב מישהו כשאתה לא מכיר אותו או כשלא פגשת אותו. אני פשוט מרגישה שאני מכירה אתכם דרך התגובות שאתם מגיבים לי. גם אני מדברת עם הרבה מכם בפרטי. אני לא יודעת, פשוט כזה אוהבת לאהוב. זה נשמע מה זה קיצ'י. אין לי מושג, פשוט אני מרגישה שאני באמת אוהבת אתכם. את כל הפרגון שלכם תמיכה, ומלא פעמים אני מגלה שיש לנו מלא דברים משותפים. יש חברות מעבר למסך, אתם מבינים למה אני מתכוונת? כן, אולי זה נשמע ממש קיצ'י כשיוצר תוכן אומר לעוקבים שלו שהוא אוהב אותם, אבל אני מרגישה שזה אמיתי. אני לא יודעת להסביר את הסוג האהבה הזאת, אבל בכללי אני אוהבת אהבת חינם. כאילו, כיף לי לאהוב אנשים בלי סיבה מיוחדת, פשוט לפרגן. לאהוב בלי כאילו אינטרס, או איך שהבן אדם נראה, או לא יודעת מה. פשוט לאהוב. זהו. בכל מקרה, נותנת לכם משימה להגיד למישהו שאתם אוהבים, שאתם אוהבים אותו. זה יכול להיות אמא, אבא, אח, אחות, דודה, סבתא, חבר, חברה, יוצר תוכן, מורה, מי שבא לכם. תפיצו אהבת חינם. זה כל הקטע, אימאלה. ותגיבו לי בתגובות למי אמרתם שאתם אוהבים אותו. אפרופו יום אהבה וזה עניינים, בא לי קצת לפנק את האור פנים שלי ולתת לו אהבה. בא לי לנסות את הדבר הזה של פיקסי, קוראים לזה Beautiful Eye. שמים את זה כזה מתחת לעיניים. זה כזה מסיכות קטנות לעיניים, סוג של פאצ'ים כזה. אופה, זה חלקלק. וואי וואי, כמה חומר יש על זה. יו, רק שזה לא יחליק לי. נכון זה נראה כמו צורה של דג? יו, זה מחליק. אוי, זה גם נקרע. נו, מה כבר רציתי? לתת אהבה לה מתחת לעיניים שלי? ויתרתי. במקום זה אני אנסה את המג'יק פוד של טוני מולי. זאת מסיכת עגבניה להבהרת כהויות ומראה זוהר. זה אשכרה נראה כמו עגבניה. יש לי גם את הדלת. אני וניקיטה מסיימים את זה כמו שאתם רואים. זה בכלל קרם למיצוק האור, אנחנו ממש אוהבים את זה. טוב, אז אני פשוט אשים מסכת פנים, למה לא? אז בעיקרון אני וניקיטה רוצים גם הפעם לצאת לדייט, אבל בבית. אני אשים לכם את כל הפלייליסט של כל הוולוגים שיצאנו לדייט בתיבת מידע. לאחרונה בימי האהבה, אם תשימו לב, עשינו דייטים בבית. לא יודעת, זה כזה יותר אינטימי, זה יותר שקט, גם כיף לצאת החוצה, פשוט. אנחנו מאוד נהנים מהלבד שלנו ביחד, כזוג, וגם ככה אנחנו פחות לחוצים בזמן. זה כזה פשוט רק אני והוא, ולא עכשיו עוד מלא מלא אנשים. וגם תמיד ביום האהבה אז ממש מלא בכל המסעדות, כאילו ממש מפוצץ. כאילו זה כן רומנטי, אבל זה פחות אינטימי. וואי, יש לי ריח ממש טוב. מה שכן זה טיפה שורף, אבל ככה זה ברוב המסכות שאני שמה על הפנים. אז ננשנש לנו איזה משהו, נאכל כזה ארוחת ערב, נרים כוס לחיים, כנראה נראה נטפליקס או לא יודעת, סדרה או סרט. אגב, אם יש לכם המלצות לאיזשהו משהו שהוא יותר בוגר או יותר רציני, אפילו דרמטי, או אתם יודעים מה? אנחנו גם אוהבים דברים טרש כזה, או אפילו תוכניות ריאליטי. אני אשמח שתכתבו לי את ההמלצות שלכם. אני וניקיטה תמיד יש לנו איזושהי סדרה, שהיא הסדרה שלנו, שאנחנו כאילו רואים אותה קבוע, כזה כל ערב. וואי, אני נראית ככה, כמו פנטומימאי. תדמיינו אותי ככה, מנסה לצאת מהקיר, מושכת בחבל. הבנתם? מהאלה. טוב, נחכה שזה יתייבש, אולי אני אפילו אשים לניקיטה. אוי, איזה מפחידה, אני נראית ככה. נראה מה זה מלחיץ. איך אני נראית? את ממש לבנה. כן, אני צריכה שיזוף, סתם. הוא רוצה גם? מה זה? מסכה? אני פחות בקטע של מסכות כאלה, אתה לא רוצה? אני לא אוהב. טוב, אז אני אעשה לך מסכה רגילה. מסכת בד, אתה לא רוצה? לא, כרגע לא, תודה. בסה. אוקיי. יותר מסכה לי. וואי, אני תמיד מורחת מסכות, מה זה מכוער? כאילו, אני ממש לא מדויקת. בקטנה, לא נורא. וואי, אני נראית כזה מוזר ככה, בגלל שגם החולצה שלי לבנה. היתרון שזה לא ילכלך את החולצה, כי היא לבנה, אז כאילו. כאילו זה כן, אבל הבנתם. יום אהבה שמח! אני מפחד. אמא, בואי לקחת אותי, אני מפחד! יום אהבה שמח בחזרה. תודה. אתה יוצא לדייט עם עצמך? כן,
אנחנו עושים פה די. ימי, צלם לנו את האוכל שלך. אוקיי, אני אעשה לכם מוקבנג. אז יש לנו כאן מוקפץ עם אור, והנה מוקבנג. וואו, מגרה. טוב, תהנה עם אלרום. יומר ושמח, חברים. ביי. ביי. תיגע. מוכן? אני נדבק, אבל בקטנה. אה, תנשק. באמת, אבל. נו! או, חכמולוג. מה, למה? שאני אדבק? לא מבין. אז אתה לא אוהב אותי באמת. אני אוהב אותך, אבל אני לא רוצה להידבק. אם אתה אוהב אותי באמת, אפרופו יום אהבה, תיתן לי נשיקה עכשיו בלחי איפה שהמסכה. לא. אני בהם? אני לא רוצה לנשק את המסכה, נו. אם אני עכשיו משלמת לך מיליון שקל, אתה מנשק אותי בלחי? מיליון שקל בשביל לנשק בלחי? אה, וסתם כדי להראות שאתה אוהב אותי. אז זה לא אותו דבר. נו, תן נשיקה. אני לא רוצה להתאבק. אתה לא אוהב אותי? אני אוהב אותך. מה אני שמעתי? לא, אני לא מתכוון לנשק אותך עכשיו בלחי, אני מצטער. תשטפי את הפנים שלך ואז... חברים, זהו. עכשיו אתם יודעים מי אוהב יותר. תמיד יש מישהו שאוהב יותר. במקרה הזה זאת אני. הנה, אני מנשקת אותו. לא, שנייה, סליחה. ממש לא, זה לא אותו דבר. סתם. שנינו אוהבים באותה מידה, אבל אני טיפה טיפה יותר. נו, תנשק ואז תנצח. לא. אני אוריד לך עם מים. מה הייתם תוריד לי עם מים? תרשמו בתגובות, האם אתם מסכימים עם השיטה של מיכל? מי אוהב יותר, אני? כן? או ניקיטה? לא, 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 תגיבו בתגובות אם אתם מסכימים עם זה שמיכל בכלל נותנת לי משימות כאלה. עמדתי אותך במבחן אהבה, לא עמדת בו. זה לא מבחן אהבה הוגן. הוא לא מראה שום דבר על אהבה. טוב, בסדר. אני סתם לנשק מסכה. לא, זה לנשק אותי, פשוט יש עליי קצת מסכה. אתה מכיר בטיק טוק שזה הלילוך מהיר ואז הם הולכים כזה ככה? זה מה זה מצחיק? בוא נלך להוריד את המסכה. אם אתם מכירים, או, לשנייה הייתי ממש מוארת בגלל כל הלובן שלי. כמה דקות הייתי צריכה להיות עם זה? אופסי! הייתי עם זה יותר מ-10 דקות. לא נורא. אוי, לא. אני לא מצליחה להוריד את זה. נראה לי עשיתי טעות. תראו, אני כולי לבנה, זה לא יורד. לא סתם הם רשמו שזה מבהיר את הפנים. אני אנסה להוריד את זה עם סבון פנים. יש, זה יורד. הסבון עזר. פעם אחרונה שאני שמה מסיכה יותר מדי זמן. אני חייבת להגיד, אני נראה לי תמיד אומרת את זה, וגם זה מאוד קיצ'י, אבל יום אהבה זה לאו דווקא נועד לזוגות. זה נועד לכולם. גם להראות אהבה לסובבים אתכם, וגם הכי חשוב שקודם אתם תאהבו את עצמכם. זה לגמרי תהליך, זה לא משהו שבא ככה בשנייה. אתם יודעים, לכולנו יש תקופות שאנחנו יותר אוהבים את עצמנו, שאנחנו פחות אוהבים את עצמנו, ומן הסתם שלא חייב להראות אהבה רק ביום אהבה, כאילו, תראו אהבה כל יום. היופי ביום האהבה, שזאת ההזדמנות שלנו להנציח את האהבה, כאילו, בקטע שכזה, סוג של תזכורת, לא באמת, אבל כמו שנגיד יש יום האם, לזכור להגיד תודה לאמהות שלנו. הבנתם את הכוונה שלי? אז תאהבו כל השנה, ואתם לא חייבים גם באמת להתייחס ליום האהבה. אם אתם כן מתייחסים ובא לכם לעשות איזה משהו, אז לא יודעת אם יצא לכם לראות את הסרטון של טל כהן, שיצא לדייט עם עצמה, שזה לגמרי רעיון מהמם. כאילו, באמת תאמצו את זה אם אין לכם עם מי לצאת, או אם יש לכם עם מי לצאת, אבל בא לכם לצאת עם עצמכם. באמת זאת ההזדמנות שלנו לזמן איכות עם עצמנו, לאהוב את עצמנו, ככה לדבר לעצמנו. זה אולי נשמע מוזר, אבל זה כיף להיות כזה עם עצמך, בשקט שלך, לחשוב על כל מיני מחשבות. אולי אני מתישהו גם אצא לדייט לבד עם עצמי, למרות שאני מרגישה שאני עושה את זה כל יום, כי אני עובדת מהבית, וניקיטה יוצא ועובד בעבודה בחוץ, אז לכו למסעדה, לכו לים, לכו לראות סרט לבד, וואי, איזה מגניב זה. תעשו פיקניק לבד, וואו. כן, ספרו לי מה עשיתם ביום האהבה. וואי, כמה פעמים אמרתי את המילה יום האהבה בכל הוולוג הזה. ביום האהבה הזה אני לא הולכת להתאפר, וזה הזמן גם להזכיר לעצמכם מה אתם אוהבים בעצמכם. כי אנחנו הרבה פעמים יודעים לבקר את עצמנו ולהגיד, אני לא טוב בזה, אני לא אוהב בעצמי את זה, אבל לא יודעת, בטוחה שיש כאלה שהתחברו למה שאני אומרת. אז זה הזמן שנפסיק לרדת על עצמנו ונתחיל להגיד לעצמנו דברים שאנחנו כן אוהבים בעצמנו. מה אתה אוהב בעצמך? הכל. אני אוהבת שאתה מרים לעצמך כמו שצריך. או, יש לי שאלה יותר טובה. מה אתה אוהב בי? הכל. או, מה אתה לא אוהב בי? הכל.
הכל. הכל. אני אוהבת בך הכל, ולא אוהבת בך כלום, כי אני יותר אוהבת. סתם, סתם, אני צינית מאוד. אתה מתלבש חגיגי? אפשר. מוש מוש, אז גם אני. אגב, רק שתדעו שזאת הפיג'מה של ניקיטה, שאני קניתי לו, מדלטה. אבל זה נוח לי, אז כן, בכל מקרה, בוא נחליף בגדים למשהו קצת יותר חגיגי. טרן טרן, אז וואלה ממש אהבתי את הלוק שיצרתי. אני לגמרי רואה את עצמי יוצאת עם הלוק הזה החוצה. חבל שלא, אבל לא נורא. פעם הבאה אני אשמור את זה. אני מהאלה שממחזרים לוקים, אתם יכולים לראות אותי עם אותו לוק, רק בגלל שאהבתי את השילוב בגדים. החולצה המכופתרת משיין, מכנסיים מטרמינל איקס, מהשטאפ של נועה קירל, ונעליים זה קרוקס. Oh my god! מי שצפה בוולוג יום הולדת גם שלי, וגם של ניקיטה, אני אשים לכם קישורים, אז כבר יודע ממי זה, למרות שגם רשום. חיים הנאווה, חברי היקר, הביא לי את המארז שהוא הוציא לכבוד יום האהבה. ניקיטה עוד לא ראה את זה, אני הולכת להפתיע אותו עם זה. עדיין לא פתחתי, אני תמיד אוהבת להראות לכם את התגובה שלי בשידור חי. פשוט ישר הכנסתי את זה למקרר. טאן טאדה, או מיי, ווי ווי, אימא. אני אגיד לכם למה הייתי כל כך עמומה עכשיו. אני כן ראיתי איך זה נראה בתמונות שהוא העלה לאינסטגרם שלו, אבל באינסטגרם זה נראה קטן. במציאות הכינוכים נראים ענקיים. איזה מהמם זה, זה ממש כאילו באווירת יום האהבה, אדום ולבן ופרחים ו-I love you וכזה לב. וואלה, נראה לי שזה מה שנאכל היום. פשוט כינוכים. אגב, ממש בקרוב, אז בעזרת השם אני הולכת לצלם סרטון לערוץ של חיים. למי שלא יודע, יש לו ערוץ. הוא כבר העלה לשם כמה סרטונים, אני אשים לכם קישור לערוץ שלו. אז הוא מעלה לשם כל מיני מתכונים של כינוכים, של עוגות, אז אני אכין איתו גם איזה כינוח מתוק. אולי גם נצלם לערוץ שלי, כי למה לא? ממליצה לכם להירשם ולהפעיל פעמון, וגם לערוץ שלי, ואני אשמח שתפרגנו בלייק. ואם הגעתם עד לחלק הזה בוולוג, אז כדי שאני אדע את זה, תגיבו עוגה אדומה. סליחה! לא אמרו לך לא להיות יחף בבית? לא, להפך. אמא שלי הייתה צורחת עליך עכשיו. לא, אצלי בבית כולם יחף. אבל תשים כפכפי, מה, איך אומרים ברוסית? רגע, רגע, אמרת את זה 1000 פעם. פרז'יקי, לא, רגע, איך אומרים נעלי בית? נו, רגע, לא, אל תגיד לי. נו, נו, טאפצ'קי, יפה! יפה. נכון? כן. יו, זכרתי! זה היה לי ממש של קצה הלשון, אני זכרתי שהיה משהו עם קי. משהו עם קי, אה? כן. בקיצור, ראיתם, אני בסוף דה רוסית ככה. לא, זה לא יקרה. אז מה, שנינו לבושים למסיבה על החוף, תכלס. על כביש החוף, רוח בשיער, שוטה. לא, אם היינו הולכים לחוף, אחלה ביגוד. יאללה, בוא נלך לחוף, קדימה, הולכים לים, עבדנו עליכם. זה הלוק של ניקיטה החתיך, ככה יחף, כי הוא הולך לחוף, מוש מוש. אז עכשיו אני אראה לך את ההפתעה שלך. נכון, אמרתי לך לא לגעת במקרר ולא לפתוח את הקופסה. טון טון טון, יום אהבה שמח, זה בשבילך. תודה, רק אני אוכל את זה כאילו... לא, אני אוכל את זה ביחד. שיי, וואי, נראה טוב, אלה נראים טעימים, גם זה. פרחים נראים אמיתיים. רוצה לנסות? גם מרגישים, אני לא רוצה לנסות. זה אמיתי? מה אתם אומרים, הפרחים אמיתיים או לא? אני ממש חושבת שזה אמיתי. אני שנייה איתם פרח, ואני אגיד לך אם זה אמיתי או לא. זה אמיתי. איך, אוקיי, לא אוכלים את זה. בוא נתחיל את הדייט. בוא נעשה כמו בסרטים. קודם, יש לי ככה. נכון, רגע, שכחתי. להסתכל בעיניים. מכיר את השיר? אז נרים כוס יין לחיי חיים בריאים יותר. מי מכיר? לא בטוח. מי שזוכר מי שר את זה, אני מורידה את הכובע. אני יודעת מי, אני לא אגיד. זאת חידה. חידה? מי זאת? מי זה? וואו. אתה לא יודע מי זה, לא משנה. אנחנו נראה לכם חלק מהדייט, לא הכל, כי צריך גם שיהיה לנו משהו פרטי. אני אשמח גם לביס. בשמחון. חילות. אתם מבינים כמה הוא אוהב אותי? מה קרה? יואו, אמא ואבא.
אומייגאי. טעים לך? וואי, אני מופתע, חשבתי לא תאהבי, איזה בסה. אתה ציני, נכון? וישאר לי. כן, ממש, שאני לא אוהב מתוקים. מה אתם יותר אוהבים, מתוק או מלוח? מלוח. אני לאחרונה יותר אוהבת מתוק. כמובן שזה אחרי מתוק במלוח, אחרי מתוק, מלוח במתוק, הכי טעים. זה ממש דומה לעוגת יום הולדת שלך? כן, זה נראה לי אותה עוגה. זה קורסון. אני לא בטוחה. נכון, כן. זה מזכיר לי טיפה סופגניה. מזכיר. זה טעים, אבל כרגע זה מקום אחרון אצלי. העוגה האדומה. קוראים לה רד ולווט, משהו כזה? לחיים! מקום ראשון? וואו! חד משמעית מקום ראשון. ואנחנו נמשיך את הדייט שלנו. בינתיים נראה נטפליקס. לחיים אחרון. שיהיה לכם אחלה יום. ביי ביי. לא נסיים את זה ככה. לייק עשיתם, נרשמתם יום. מה, נסיים את זה כאן? הנה, תזכרו. מה? איך עשית את זה? תראה לי, שנייה, רגע, לא ראיתי. מה? בכל מקרה, שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו. לחייך. תודה רבה. ביי יוש!